לחזור לעניין, קסטנר, מאותו רגע קסטנר הפסיד במשפט, ואז באו כל העדים שהעידו נגדו. כל מי שקרא לו משהו באותה תקופה והאשים את קסטנר שהוא לא מנע או שהוא עזר וכל מיני... לי הייתה דעה משלי, למרות שהייתי קשור לתמיר, והעולם הזה מידה מסוימת שירת את תמיר. עמנואל פרת היה כותב את הדיווח השבועי שלו על הפרשה. שמואל תמיר בא לדפוס בלילה, עבר על החומר, הערות, ביקש שינויים. אבל אני, למרות שהייתי בקשר הדוק עם תמיר ושוחחנו כמעט מדי יום, כאמור לי, התפיסות שלנו יותר ויותר נפרדו. התפיסה שלו בעיניי הייתה פרימיטיבית, פשטנית. הוא לא הבין את ההסתבכויות הפוליטיות היותר חשובות. ואחרי הפסק דין הזה, מכר את נשמתו לשטן, אני טלפנתי לקסטנר, ואמרתי, אני רוצה לדבר איתך בבקשה. הוא הזמין אותי אליו הביתה בשבת. אני אמרתי לו, תראה, מר קסטנר, זה או עכשיו. או שאתה פושע, ואז הנהלת הסוכנות ומשה שרת נהגו בסדר, או אתה פטריוט ומציל יהודים, ואז הנהגה הציונית פושעת. אני נוטה לחשוב שאתה בסדר, ואני מציע לך, תן לי את העדות שלך, מה היה באמת, תגיד לי מה היה באמת, אני מפרסם אותה בעולם הזה בלי לשנות אף מילה אחת, תן לך לקרוא לפני הפרסום, ואני שכנעתי אותו. אמר, טוב, אני אתן לך את הסיפור. עכשיו, לי הייתה מוכנה כתיבה קטנה שנקרא הרמס, כזה קטן, הבאתי אותה איתי, שמתי על השולחן, הכנסתי נייר, אומרת, בבקשה. והוא התחיל להכתיב לי עמוד ועוד עמוד. אני חושב שכבר חשיכה התחילה לרדת ואני פחדתי להדליק את האור, שמא יישבר הקסם. ולאט לאט התחלנו להגיע לעניין. עוד היינו בשלב של הקדמה שצלצלו בדלת. נכנסה קבוצה שלמה של הונגרים. אויקלט. אויקלט היה עיתון בשפה הונגרית של מפא"י. והתחילו לדבר בהונגרית. אני בהונגרית לא מבין מילה אחת. ואחרי 20 דקות, חצי שעה, קסטנר אמר לי, בבקשה, תן לי את הניירות שכבר כתבת, אני לא יכול להמשיך בזה. החברים שלי צודקים, אומרים לי שאני אמחץ בין שני אבני הרחיים האלה. צד אחד תמיר יעשה לי את המוות, צד שני ההנהגה הציונית, הנהגת המדינה תנטוש אותי, ואני אשאר לבד. טוב, היה בזה היגיון מסוים. קיפלתי את מכונת הכתיבה והלכתי הביתה. באותו רגע, במבט מאחור, באותו רגע הוא חתם על פסק דין המוות שלו.